שלום, היום אספר לכם על איך ומתי לקחת תוספי תזונה, על השילובים היעילים ביותר, והאם רצוי לקחת עם המזון או על בטן ריקה, כמובן שזה שאלות שהרבה אנשים שואלים, כל זאת מיד לאחר הפתיח הקצר. כמובן גם שאתם מוזמנים לשאול אותנו שאלות ולשתף את הסרטון הזה בשאלות בתגובות כאן למטה, לשתף אותו עם החברים שלכם וכמובן לרשם לערוץ שלנו. Health and Fitness by Kobe Esser. For a consultation session at the clinic, contact us at 052-856-7140. אז מתי הכי מומלץ ליטול ויטמינים? אז ויטמינים מסוג B12, B1, ברזל, מינרל מסוים שנקרא ברזל, שהוא חיוני נגד אנמיה, וקואנזים Q10, הם רכיבים שנותנים אנרגיה לרוב, ולרוב מומלץ ליטול אותם בשעות הבוקר. כלומר, ויטמינים, בעיקר אלה, B, C, בעיקר אלה שקצת מעוררים, וגם קואנזים Q10 מומלץ לטעות אותם בבוקר, עם ארוחת בוקר כשמתעוררים. ברזל, אם מה זה דגים ממליץ אפילו לפעמים לפני ארוחת בוקר כדי שיספק, וכמובן ארוחת בוקר לא צריכה להיות חלבית, כי חלב מפריע לספיגת הברזל, מוצרי חלב בכלל, אוקיי? אז צריכים גם כן לדעת את הדברים האלה. כמובן שמי שיש לו קושי לטעות בשעות הבוקר, עד אפשרי עד שעות הצהריים, לא מומלץ בערב, כי ישנם אנשים שזה קצת מעורר אותם, ויטמיני B, ברזל וכולי, קצת אנשים שחסר להם אותם, אז זה קצת גורם להם לערנות יתר, אוקיי? ולכן צריך לדעת את הדברים. כמו כן, מינונים, בעיקר כשנותנים מינונים גבוהים, יש להם השפעה מעוררת, כמובן לא על כולם, כמו שציינתי, לרבות מולטי ויטמין ויתר ויטמין A-B, עלולים לעורר את הגוף, ליצור קצת אנרגיה או חוסר שקט לפעמים אצל אנשים מסוימים, לכן אמור לצאת לקחת אותם לפני השינה. ויטמינים ומינרלים שמסיסים בשמן, כמו שציינתי כאן, יש כאן ויטמינים מסיסים במים, שבעיקר ויטמין C ו-B, משפחת B, ובשמן זה אדק, A, D, E ו-K, שהם מסיסים בשמן בעצם. אז ויטמינים שמסיסים בשמן, כמובן מומלץ לקחת אותם עם מזון שמכיל שומן, כלומר בעיקר שומן שהוא חיובי, כמו אבוקדו, כמו דברים שמן זית, זיתים בכלל, שומן בריא יותר כמובן, אך חומצות שומן בעצם עשויות, עוזרות לספיגה האופטימלית של הויטמינים האלה. כמו כן, גם בנוסף אליהם אפשר להוסיף גם קרוטינואידים שציינתי כאן, הם גם מסיסים בשמן, שקרוטינואידים הם נגזרת של ויטמין A בצורתם הצמחית שמצויה בפירות וירקות. כמו כן, קואנזים Q10 הוא חומר שמסיס בשומן ורצוי לקחת אותו גם כן עם אכילה שומנית. וגם תכשירים של מולטי ויטמין לסוגים השונים שמכילים את הויטמינים האלה מומלץ לקחת עם האוכל. באופן כללי לא מומלץ לצרוך ויטמינים, תוספים או תרופות יחד עם סיבים תזונתיים. אם כן, מדובר בסיבים שהם אכילים שמקורם במזון, אז ניחא אני אומר תמיד. אך אלה שמקורם בתוספי סיבים, כלומר תוסף תזונה שמכיל סיבים, אותם מומלץ ליטול במרחק של לפחות כשעתיים מנטילת ויטמינים, מינרלים או תרופות אחרות. וזאת היות בעצם עלולות לגרום לפגום בספיגת הויטמינים או המינרלים או התרופות השונות, הם לפעמים נקשרות, הסיבים תזונתיים נקשרים בקשר כימי בלתי הפיך והם מפרישים את הרכיבים בצורה, אוקיי? את הויטמינים למשל או את החומרים האחרים, ולכן לא מומלץ לעשות את זה באופן יזום. כמובן שזה לא אומר שלא צריך לאכול אכילת מזון שעשיר בסיבים, כלומר מזון מלא, אני כן ממליץ על זה, אבל כשלוקחים תוסף של סיבים, מומלץ להרחיק אותו מנטילת ויטמינים, מינרלים או תרופות שונות. תוספי מינרלים כגון סידן ומגנזיום יש ליטול בשעות הערב, היות והם, יש להם השפעה מרגיעה על פעילות מערכת העצבים. אבץ למשל, יש ליטול בהפרש של 4 שעות אחד מהשני, למשל אם תוקח אבץ ומגנזיום, אז רצו איתו סידן, היות הם מתחרים על אותו המטרי ספיגה, מומלץ להרחיק ביניהם. אז לכן, הקלציום, מגנזיום למשל, ברזל אמרתי מומלץ יותר בשעות הבוקר, צהריים, מגנזיום, סידן ואבץ מומלצים יותר בשעות הערב. כאשר מדובר על מגנזיום וסידן, הם מרגיעים את מערכת העצבים ועוזרים לנו שינה טובה יותר, ואז מסייעים לאיכות שינה טובה יותר. האבץ מומלץ גם כן בשעות הערב, ואותו אני אמליץ בעיקר עם הארוחה האחרונה, כמובן שהמינרלים, או לצרוך אותם, כשאנחנו לא צורכים מוצרי חלב, כי הם פוגמים בספיגה שלהם. כמו גם קפאין וכאלה דברים, אני אדבר איתכם את זה בהמשך. אז כמובן יש גם להרחיק ביניהם, כלומר אם אנחנו לוקחים את האבץ מנגיד מארוחת ערב, את הצידן ואת המגנזיום, ניקח אותם בוא נגיד לפני הפרישה לשינה. הם גם בסיסיים ולא יוצרים חומציות יתר, בדרך כלל יש אנשים שממליץ להם בדיוק להפך לעשות, אבל כמובן כל מקרה לגופו, אך זה כללים שמשתנים, אבל פה אני מדבר באופן כללי.
בכל אופן לא מומלץ ליטול ברזל וסידן יחד, או ברזל, סידן, אבץ ומגנזיום, את כל המינרלים האלה, כי הם שוב פעם מתחרים אחד על ספיגתו של השני, ואז מפחיתים את הספיגה ואת הפוטנציאל, האפקט החיובי שאנחנו רוצים. כמובן שיש לנו אפשרות, ולא מדובר בכדור אחד של מולטי ויטמין. כמובן שלוקחים אותם בצורה נפרדת, אפשר להפריד אותם. ההמלצה היא לפצל אותם על פני שעות היום, אחרי הארוחות כמובן, כך נוכל למקסם את ספיגתם. מגנזיום מומלץ ליטול בנפרד מהאוכל, או לפני הארוחה, וכמובן לא יחד עם תרופות אחרות. את המינרל ברזל שנותנים לרוב במטרה לטיפול באנמיה למשל, מומלץ ליטול יחד עם ויטמין C, אשר משפר את ספיגתו, בעיקר כשצורכים ברזל שמקור בצומח. כמו כן, אסור ליטול ברזל עם ארוחה חלבית, או עם קפאין, כי זה מפחית הספיגה. הקפאין הם מצוי בעיקר בקפה, תה, במשקאות קלים, במשקאות אנרגיה וכו'. ספיגתו וניצלו של הברזל יורדים כאשר לוקחים את המזונות האלה שמכילים קפאין או מוצרי חלב. לכן ישנו הצורך לקחת לפחות שעתיים בעת צריכת מוצרי חלב או תרופות או מינרלים יחד, אז לפחות הפרש של שעתיים. יחד עם, בעיקר כשנדבר גם בתרופות סותרות חומצה, הם מקטינות גם כן את הספיגה של הברזל, כמו מלוקס ולא יודע, תרופות נוספות, אומדרדקס וכולי, הן מפחיתות את חומציות הקיבה, וכך מקטינות את הספיגה ואת הניצול של ויטמינים מקבוצת B, ובכלל כל המינרלים, קלציום, מגנזיום וכולי וכולי. ולכן, דרך אגב, יש את הקלציום ציטרט, למשל אם לוקחים, זה לא נכנס על היום, אבל ככה אני גולש, אבל למשל קלציום קרבונט או מגנזיום קרבונט או מגנזיום אוקסיד, הם חומרים בסיסיים, הם במילה קשה תמס, קשה לא להיספק, כשחומציות הקיבה שלנו נמוכה עקב גיל מבוגר או עקב נטילת סותרי חומצה, כמו שציינתי, כמו מברדקס למשל, אז הספיגה שלהם תהיה לוקה וחסר, ולכן לוקחים מגנזיום ציטרט. מגנזיום ציטרט זה מגנזיום שמחובר לחומצה ציטרית. והחומצה הציטרית היא חומצית, היא חומצת לימון בעצם, ואם חומר אורגני הופך את המינרל הזה, ואז בעצם מאפשר ספיגה יעילה ואופטימטית ללא התערבות של חומצת הקיבה בעצם. אז ככה צריך לדעת על זה בכללית. סידן, כשנוטלים אותו לטווח הארוך במטרה לטפל למשל באוסטאופורוזיס, אז הידללות בעצם מה שנקרא, אז יש לשלבו בעיקר עם ויטמין D, אשר מסייע לספיגתו של סידן. כמו כן, אציין שהרבה לא יודעים או לא מדברים על זה, אבל גם ויטמין K חשוב. היות כבר דיברנו ועשינו קליפ על ויטמין K בעבר, אך מטרתו של ויטמין K היא למנוע שקיעת סידן ברקמות הרכות. כן, לוקחים תוספת סידן מהרופא וויטמין D, יפה מאוד, ואז הרבה פעמים יש שקיעה של סידן ברקמות רכות, כמו למשל בדרכי שתן ואז יוצר אבנים בכליות או בדרכי שתן, בדפנות כלי הדם ואז יוצר מגביר נטייה לטרשת עורקים, ועד כדי התקף לב למשל. אז לכן חשוב לדעת את הדברים האלה, כמו כן מומלץ להוסיף אותו, או להוסיף גם את המינרל בעצם, מגנזיום, חוץ מויטמין K, מגנזיום הוא גם כן מצמצם את הנטייה לשקיעת סידן ברקמות הרכות. וגם עליו כמובן דיברנו בעבר. ונעבור אחרי ויטמינים מינרלים, נעבור לחומצת שומן או חומצות שומן חיוניות, כמו אומגה 3, גם GLA, גם לינוליק אסיד, זאת חומצת שומן גם כן חיונית אנטי-דלקתית, אבל בואו נדבר על אומגה 3. אז אומגה 3 מומלץ ליטול יחד עם הארוחה, ארוחה שמכילה שומנים, לסייע לספיגה, וגם כדי למנוע תופעות לוואי של אומגה 3, כמו גרפסים כאלה בטעם של דגים בפה, לא נעים. וטיפ נוסף שאני יכול לתת לכם, שעשוי למנוע את תופעת הלוואי הנ"ל, היא לשמור את אותו אומגה 3 במקרר. שמירה במקרר, כך ניתן לצמצם את חמצון חומצות השומן, וגם כן לצמצם את הנטייה לשיווקים כאלה, לא נעימים. ואף לא, אמנם עברנו לויטמיני, אני אדבר שוב פעם לויטמין C שהוא מאוד חשוב, כן, בכלל. אז ויטמין C בצורת חומצה סקורבית, כשמו כן הוא חומצי, ויש לקחת אותו בעיקר עם המזון, כמובן מי שסובל מעודף חומציות או צרבות וכאלה דברים, צריך להיזהר בנושא הנ"ל, ולכן מומלץ לקחת אותו עם המזון, אוקיי? כשהגוף מפריש חומציות. לכן ימליץ לרוב אלה שסובלים מחומציות יתר, או צרבות, או קיבים, אולקוסים וכאלה, ליטול ויטמין C בצורתו של אסטר C, פוליאסקורבט אסטר C, שזו הצורה הבסיסית שלו. וכמה יש את הצורה הזולה יותר שלו, שקלציום אסקורבט הפשוט, גם כן יש גם את זה, אבל הפוליאסקורבט אסטר C הוא הצורה הטובה ביותר, והיעילה ביותר מבחינת ספיגה, והוא בסיסי, אז הוא לא מפריע הוא לא יוצר חומציות. בכל אופן, כשאתם רוצים לקחת תוספי תזונה כוויטמינים או מינרליים ושאר תוספי תזונה, מומלץ להיוועץ כמובן בגורמים רפואיים ולבצע בדיקות בהתאם לצורך,
כמובן אם יש, לא לקחת סתם ברזל, אם יש חסר ברזל בדם, או רואים טרנספרין או פריטין במאגרי הברזל, אז לוקחים כמובן לפי הוראות רופא או הוראות המטפל שלכם. כמובן שיש לקחת בחשבון את השימוש בתרופות, רקע של מצב בריאותי, מחלות, מין, אורח חיים של הבן אדם, לא סתם נותנים ויטמינים, כן? כאילו צריך לראות את כל התמונה השלמה. וכמובן שאר הגורמים שעלולים להשפיע על צריכת ויטמינים ומינרלים, כגון הריון, או שהגוף זקוק ליותר חומצה פולית למשל, או עישון, שלמשל הגוף זקוק ליותר ויטמין C, כי כל סיגריה הורסת בערך 25 מיליגרם ויטמין C, אוקיי? וכמובן גורמים נוספים. כמו כן, לא דיברנו, אבל רשמתי כאן על חומצות אמינו, אז אדבר לכם בקצרה. חומצות אמינו חשוב לקחת על קיבה ריקה, בעיקר כשהן בצורה חופשית, אוקיי? כדי לשפר את זמינותם וספיגתם. כמובן, לתת ריקה לא לפני אוכל, לפחות חצי שעה, או על בטן ריקה במהלך, למשל בבוקר, ובעיקר כשמדובר במזונות חלבוניים צריך להיזהר. חומצות אמינו חופשיות, אז כשאתם רוצים לקחת חומצות אמינו מסוימת, ספציפית, כמו למשל ארגינין או אורניטין, אז ואכלתם מזון חלבוני שמכיל את החומצות, את כל חומצות האמינו, או חלק מחומצות האמינו, אתם יוצרים מין פקק תנועה במעבר של חומצות האמינו ליעדן, אוקיי? ולכן מומלץ ליטול אותם על בטן ריקה כשרמות חומצות האמינו בדם מאוד מאוד נמוכה, ואז אין משהו שיפריע להם, זו הסיבה, למנוע את הפקק תנועה הזה. ולכן כאן אפשר בצורה הזאת ליצור ספיגה אידיאלית ללא הפרעות, ללא פקקי תנועה כמו שנמצאים תמיד. כמו כן, רשמתי כאן גם כן, אבל פרוביוטיקה, שהיום היום הרבה אנשים צורכים כל מיני אנטיביוטיקות, אז פרוביוטיקה מאוד חשובה לאיזון האקולוגיה של מערכת העיכול, בעיקר של מערכת העיכול של כל הגוף למעשה. הפרוביוטיקה הם זנים שונים של חיידקים, שיש גם פרביוטיקה שזה כמו פוס, פרוקטואוליגוסחרידים, שהם אוכל, משמשים אוכל כמצע קרקע להתפתחות החיידקים, שאותם אפשר לקבל כמובן באכילת פירות וירקות. ופרוביוטיקה רצו ליטול כחצי שעה לפני הארוחה, או למשל בבוקר, ואם לא נותנים אנטיביוטיקה, אז הפרש של לפחות 4 שעות, אני ממליץ, יש כאלה שממליצים שעתיים, אני ממליץ 4 שעות, רחוק מנטילת אנטיביוטיקה. הרבה פעמים נותנים אנטיביוטיקה כי אנטיביוטיקה מחסלת את כל החיידקים, היא לא מבדילה בין טובים ורעים.